רבנו אומר שאחד הניסיונות הקשים שלנו, בדור שלנו, בעקבת הדמשיכה, זה עניין של התאוות הגשמיות. אם זה תאוות אכילה, שתייה, תאוות ממון, התאווה הידועה, בדור שלנו אנחנו מתמודדים התמודדות מאוד קשה עם התאוות. והרבה פעמים האדם יודע שזה שטות ואבל, אבל ברגע של הניסיון אדם שוכח את הכל. פתאום האדם בלוע בתוך המציאות הזאת של התאווה. אומר רבנו, כיצד מתמודדים עם זה? בשיחות הר"ן רבנו אומר ששתי נקודות אנחנו מתמודדים עם התאוות, והמלחמה היא קשה. דבר אחד, שאדם יתבונן בשטות ובהבל של הדבר. זה בשביל עוד חתיכת עוגה, אחר כך יהיה לו כאבי בטן והוא יסבול מזה מאוד. אז ברגע שהתאווה של העוגה עולה בתוך האדם, קשה מאוד להתבונן. אבל בזמנים שעדיין לא עלתה התאווה, שאדם מתבונן שהתאוות זה שטות והבל, שהן בעיקר מזיקות לנו. את כל התאוות המיותרות הן מזיקות לנו. יש תאוות שהן בקדושה, שהן מצווה, אבל התאוות המיותרות, זה היתר על המידה בכל דבר ודבר, זה רק מזיק לאדם. אומר רבנו, דבר ראשון שאדם יבין את זה, שיתבונן בזה. אבל זה לא מספיק. אחרי ההתבוננות, אדם צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא סייעתא דשמיא. צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא שיהיה רחמים, כי בשעה שתוקפת את התאווה את האדם, כל השכל וכל הדעת והמחשבה של האדם מסתלקת. באותו רגע האדם נמצא לגמרי בתוך המציאות הזאת. כדי שיהיה לנו כוח להתמודד עם זה, בשעה שאנחנו מגיעים לזה, אנחנו צריכים להקדים, א', התבוננות בשטות ובאבל של התאוות, דבר שני, לבקש מהקדוש ברוך הוא רחמים וסייעתא דשמיא שלא ניפול בזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.